ברוכים הבאים לפודקאסט מבית מתן, מפרשות שבוע, שבו אני, חיה בינה כץ, מנכ"לית מתן, והרבנית דוקטור עדינה שטרנברג, מהצוות במתן, משוחחות על הפרשה, ההפטרה, אירועי השעה ומה שביניהם. בגלל שהתקופה הזאת היא תקופת חגים וחופשים, אז אנחנו מקליטות מוקדם את פרשת בראשית, אבל בעצם נתייחס גם לבזות הברכה שמסיימת את התורה, אבל לא מקבלת שבת בפני עצמה. וזאת הברכה בעצם מסיימת את התורה בדברי הברכה של משה לפני מותו כחיזוק לקראת הכניסה לארץ, ואז אנחנו חוזרות לבראשית עם בריאת העולם והאדם וגן עדן, חטא האדם הראשון והגירוש מגן עדן, הסיפור של קין והבל והעונש של קין, וההתחלה של הסיפור של האנושות כולל גם הנפילה שאחר כך עוד נקבל בגללה את המבול. ההפטרה של וזאת הברכה זה מספר יהושע, ושל בראשית זה מישעיהו. ישעיהו פרק מ"ב שפותחת בזה שהשם בורא שמיים וארץ, כמו בפרשה שלנו, ובזה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם ולא האלילים, ובסוף הקדוש ברוך הוא גם יגאל את ישראל. אז חיה, מה תופס אותך? אז א', במסקנה על הדברים שלך אין מוקדם מאוחר בתורה, כן? זה, אז גם אין מוקדם מאוחר בפודקאסט. באמת היום אנחנו מקליטות ביום שהוא יום מורכב, כן, זה השביעי באוקטובר. כן, אנשים ישמעו את זה אחר כך, אבל היום כן, השביעי באוקטובר. כן, אז היום אנחנו טיפה באווירת שביעי באוקטובר, אני חושבת שאנחנו כבר באווירה הזאת שנה, אבל במקרה, כן, זה היום. עשינו פה טקס קטן קודם במתן עם התלמידות שהיו פה, וזה פשוט... זה לא יום רגיל, כי זה עוד, יש זיכרון, כי יש נופלים שנפלו בשביעי, אבל יש נופלים שממשיכים ליפול לצערנו. גם אין, כמו שגם אין סוף למלחמה הזאת עדיין, אז זה לא אפילו מוקדם ומאוחר, כן? ומבחינת הפרשות והפרשיות, אנחנו מסיימים סבב שקרה בתורה, כן? עם הפרשה האחרונה שאמרנו שהיא וזאת הברכה, שכששמעתי אותה במנחה, יצא לי ללכת במנחה שבת למכנסת, אז זה כל כך חי השמחת תורה שבקריאה הזאת, כן? אתה אפילו יודע בעל פה את ה... כי יש מיליון קוראים שמתפצלים לכל מיני מניינים קטנים כאלה, קוראים וקורות, תלוי איפה אתם, וזה שוב מהדהד בעצם הרי את השמחת תורה, כן? כי של שנה שעברה, שבעצם... באותו יום, אני לא יודעת כמה זכית או כמה זכינו בעצם להיות בבתי כנסת ממש, או לעשות בכלל הקפות, או לקרוא בתורה, לשמוח בתורה, מה זה בעצם איזשהו תיקון כזה למה שהיה שנה שעברה. אבל זאת הברכה בעזרת השם של השנה. כמה עובדות מעניינות על וזאת הברכה, ממש בקצרה, אנחנו מנסים, משתדלים לקצר פה, אז... זה סוף החומש כמובן, יש את החזק חזק ונתחזק, אז חזק חזק לך ולי עדינה, באמת מזל טוב שהגענו לפה. ובניגוד לשאר הפרשיות קוראים את זה, בעצם הפרשה היחידה שנקראת ממש במלואה, בחג, כאילו תמיד בחג יש, אני יודעת גם, לא, זה ברור שאנחנו יודעים, אבל שנה הבאה יש לבן שלי בר מצווה בעזרת השם, בשבת חול המועד סוכות, אז זה בחג כבר אחרת, כן? בהצלחה. לא, כן, לגמרי, כן, כבר התחלנו לבדוק סוכות. וזה גם פרשה שיש לה, יש שמות מיוחדים, כן, וזאת הברכה, יש את חתן תורה, שהוא העולה האחרון לקריאת הפרשה, נקרא חתן תורה, ומיד אחר כך מתחילים את ספר בראשית, זה חתן בראשית. אז דברים מרגשים, וכל קהילה חוגגת ועושה את זה בדרך המיוחדת שלה. לא נגיע פה לנקודות יותר כואבות לנשים, אבל זה חג יותר מורכב לנשים, אוקיי? נשאיר את זה כך. זה בפודקאסט הבא. כן, אבל את אומרת שכל אחד חוגג אחרת, אני חושבת שזה גם נכון לכל אחד חווה את השמחה התורה של שנה שעברה. אחרת לגמרי. אנחנו בכלל לא ידענו מה קורה. כלום? כלום. רק יירוטים שמענו, לא היו לנו הזקות, לא שום דבר. לא קראו לה בנים או חתנים שלך, או לא היו הבנים שלך קטנים מדי? נכון, היו כמה אנשים שהתחילו ללכת, אבל כמעט ולא ידענו שום דבר. ואני אומרת, במקומות אחרים חוו את זה בעוצמות ו... אנחנו חיים בחדשות. אז לגמרי. אבל באמת, מנהגים שונים במקומות שונים, חוויות שונות במקומות שונים. אנחנו כאילו עם אותם פרשות שבוע ועם אותה שבת ועם אותם חגים, וכל אחד מגיע לזה ממקום אחר וזה פוגש אותו במקום אחר. לגמרי. אני חושבת שבהרבה יישובים לפחות, אתה מספרים על חוויות כמו יום כיפור, כמו במלחמת יום כיפור, שראו את האנשים רצים עם הטליתות מהבכנסת ומחליפים למדי ב', מדי א', אבל באמת יום מורכב, ויום שהשמחה בו בהחלט נמלא בעצב.
וזה גם אנחנו רואים בפסוקים האחרונים שהחלטתי קצת להציץ בהם, לפרשת וזאת הברכה. בעצם השני פסוקים האחרונים, כן? סוף הפרשה זה על המוות של משה, וכמובן יהושע שיבוא ויחליף אותו תחתיו, וישמח את משה את ידיו עליו. והסוף הוא יש איזו הכללה כזה, יש א', כתוב שש פעמים קול, כן? לכל האותות והמופתים וכולי. כדאי לקרוא. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעו אדוני פנים אל פנים, לכל האותות והמופתים אשר שלחו אדוני לעשות בארץ מצרים, לפרעו ולכל עבדיו ולכל ארצו, ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. אז באמת הקול הזה של הניסים שהיו, הנפלאות, כן, ודווקא הרבה מהמפרשים מתעסקים בפירושים פה על היד החזקה, כאילו על השבר של הלוחות, אז אולי דווקא זה מחבר אותנו לתיקון אחר כך שנעשה בבראשית, אבל זה, יש פה תהליכים ורמזים גדולים מנסו. את יודעת שבחרת, כשהחלטנו שאנחנו נעשה... אז החלטתי משהו אחר. כן, לא, אבל החלטנו שנעשה גם בראשית וגם וזאת הברכה. כן. ניתן גם מקום לבזאת הברכה. והיו לי הרבה מחשבות על הקשר בין בראשית לבין וזאת הברכה. כשאצלי ישר הלכתי למקום של הברכות, שהתורה פה פותחת עם הברכות, פרו ורבו לדגים ולעופות, ופרו ורבו מילאו את הארץ לבני האדם, ואיזושהי פתיחה חגיגית כזאת של ברכה, וגם משה שמסיים את חייו עם הברכה לעם ישראל, כשבעצם הברכה שלו בינינו היא מאוד דומה לפרו ורבו מילאו את הארץ, כי הוא אומר, הוא לא אומר את זה בדיוק ככה, אבל יחי ראובן ועל ימות, עוד רגע יהיה לכם מלחמה, אני נותן לכם כוחות של חיים, שיהיו מיטב מספר, המתים שלו יהיו ממש אנשים מועטים, שאנחנו נוכל לצלוח את המלחמות האלה עם כמה שפחות פגועים, מה שכולנו מתפללות היום. ומצד שני, הברכות הם לכו תכבשו את הארץ, מילאו את הארץ, נכון? אז יש פה איזשהו, נקרא לזה איזשהו סיכום של התחלה וסוף שמתחברים אחד לשני. ובאמת זה מאוד מעניין, אני עברתי שיעור באחד הסניפים של מתן, ככה באלול. Name the סניף. דווקא בחשמונאים, ודיברנו על זה של איך יודעים שתשרי זה ראש השנה, הרי החודש הזה לכם ראש חודשים נאמר על ניסן, ואז ראינו שבפסוקים כתוב שחג הסוכות זה בצאת השנה, ותקופת השנה, מלשון להקיף, אז זה הסוף של השנה, וסוף של שנה זה גם התחלה של שנה, אז מישהי פה התערבה והיא אמרה לי, לא תמיד סוף זה התחלה, אם אני מתחילה ספר, ואז אני גומרת אותו, אז זה הסוף של הספר, אז הרהרתי בזה, אז א', קודם כל אנחנו יודעים שזה גם תחילת השנה מהסיפור של היובל, שהיובל מתחיל בתשרי, אז זה תחילת השנה גם בפשט של התורה. אבל, ויש גם רעיון כזה של הרב יואל, שהוא אומר שהשנה העברית היא 354 ימים, אבל השנת השמש ממשיכה עוד 11 יום, אז תמיד יש איזושהי חפיפה כזאת, השנה העברית נגמרת, מתחילה החדשה, אבל השנה השמשית עוד חופפת, יש תמיד איזו חפיפה כזאת, הסוף הוא באמת גם התחלה, אבל באמת בתוך הקריאות שלנו אנחנו יכולים לראות, שיש משהו שהתורה נגמרת, מגיעים לסוף, צריך להתחיל לגלול הכל, הכל, הכל מההתחלה, אבל באמת סיימנו את התורה, מצד שני, בהפטרה, ביהושע, אנחנו כבר נמשיך הלאה, זה סוף שממשיך וממשיך, בעצם תחושה כזאת היא שבכלל העולם היהודי שלנו מלא בספירלות, אנחנו מסיימים אבל עולים קומה, מסיימים עולים עוד קומה, אז יש לנו משהו כזה שאנחנו חוזרים לבראשית, מתחילים מההתחלה, ויש גם משהו כזה של איזשהו סוג של המשכיות, מבזאת הברכה, אנחנו נמשיך ליהושע וכו'. כן, והברכות שדיברת עליהן, אז דווקא משה, כן, בשונה מנביאים אחרים, ראיתי בכמה פרשנים, שהוא, הכוחות שלו היו לכל ישראל. כל הכבוד לו. לא. שנביא, נגיד, אז אם ישבו אותו לאליהו, אז אליהו היה עם מישהי אחת בעליית גג, או סיפורים יותר, או נתן הנביא שישירות לדוד. נכון שהיו נביאים, אבל שמשה באמת היה מהנביאים, או מסמן תקופה של נבואה כללית, כן, שזה או ברכה, וכמו שאמרת, הברכה הכללית, כן, שיש בבראשית. ואחד, אני תמיד אוהבת להגיע לנקודת הלב, כן, אז פה זה... היה לי יותר קשה למצוא את זה במדרשים, זה באמצע הלילה, כבר לא ממש מצאתי את המדרש עצמו, אבל בעצם שבראשית מתחיל בבית, כן, שהסוף של התורה זה נהנה כל ישראל הלמד, והבית של בראשית זה נראה לי בגן כבר לימדו אותנו, כן, הלב של... משווה זה צריך לסיים את התורה ולהתחיל אותה מיד מחדש כדי לייצר את הלב. זה צריך להיות בכנס בשמחת תורה. נכון. אוקיי, אז בעזרת השם מי שתהיה... או יהיה חתן בראשית, יזכה ממש לראות את זה בפנים, וכולנו נקשיב, נאזין, נלמד, ופה זה נקודת הלב שאני, שעדינה, זה,
סבלנית, סובלת, סבלנית, ענת מאמינה. לא, זה מגניב אותי שאת מוצאת את זה כל פעם. בפירושים שכן מצאתי, כאילו היה 32 שם, כאילו זה כבר היה מעבר לבינתי, כל השמות של הקדוש ברוך הוא עם ה-32 פתאום שהתחילו פה, עם הבראשית, אבל באמת שיש פה איזה משהו טבעי, כן, הנקודה הזאת של לחזור מההתחלה לסוף, ובכלל, בראש השנה יצא לי לשבת בכנסת, אחרי שכבר התפללתי, הלכתי להיות עם אמא שלי קצת, והתחלתי להגיד תהילים, וגם בתהילים, כאילו זה המון זה לב. המון לב, הרגשתי כמו באיזה פוסט באינסטגרם, שמלא לב אבות כזה עפים עליי, אבל זה הגיוני שדוד חיבר את התפילה והיא מלאת לב, כי זה צריך להגיע מהלב, זה לגמרי, זה שירה, זה תפילה, זה כן. לגמרי מתחבר בלב, אבל באמת זה שהתורה היא גם מלאה בלב, ואם, את יודעת, הלב גם כן זה המחזוריות של אדם, זה מוציא את אדם לגוף, מקבל את זה חזרה, ויש איזושהי מחזוריות כזאת, אז גם התורה, הלב שלנו, סוג של לב פועם כזה, שמתחילים כן. ומסיימים, ומתחילים ומסיימים. באמת המקום הזה, שאצלי, החיבור של ההתחלה והסוף של התורה, סביב הנושא של הברכה. וכשאת הבאת את הציטוטים האלה, של, אז מצד אחד סיכמת את החיים של משה, כל ישראל, וכל האותות, וכל המופתים, ואיזושהי תחושה כזאת שנשיא. אבל גם הזכרת את שבירת הלוחות. וגם כשהפנית אותנו לפסוקים האלה, זה מחובר לבכי של עם ישראל, זה סוג של הספד שלנו על משה רבינו. ואז פתאום הרחתי לעצמי שיש גם משהו בסוף של התורה ובהתחלה של התורה, שיש בהם שבר, יש בהם תוהו ובוהו. התורה מתחילה מבלגן, מכאוס. וגם אחר כך, זה אולי פחות רואים את זה בתוך הפשט, אבל בפסוקים, במדרשים, יש הרבה את המקום הזה של הקדוש ברוך הוא ציווה את העולם משהו אחד, והעולם לא כל כך, לא כל כך הקשיבה, לא יודעת איך זה עובד בעולם שהקדוש ברוך הוא מצווה ותדשי הארץ, דשא עצב, והוא לא בדיוק עץ פרי עושה פרי, והוא לא לגמרי, העולם לא מצליח להכיל את הציווי האלוקי. אם בני אדם לא יכולים להכיל, אז... לא, אבל בני אדם הקדוש ברוך הוא נתן לנו בחירה חופשית, איזה בחירה חופשית יש לייצור? לא יודעת, בסדר, זה שאלות פילוסופיות, אבל מה שאני רוצה להגיד זה שהתורה גם מתחילה ומסיימת. באמת, וגם במקום של שבר. הפרשה כולה. משלם לי לב שבור. מעבר לזה, כאילו את מתחילה עם התורה, ואת מתחילה ישר עם חטא האדם הראשון, וחטא קין. וכאילו יש איזה משהו, והשבר הזה של... תראה, זה הטוב הרע והמכוער. אם היית צריכה לסכם את כל הטוב, נכון, יש את הירקי טוב, ואז יש את המעשים המכוערים. ויש גם רע, יש את העץ, יש את הנחש, יש כל מיני מעשים שלא מסתדרים עם ההמשך. נכון. אז אולי על משה אנחנו לא נגיד, לא הרע ולא המכוער. זה משה הוא ענב. אנחנו נשאיר אותו בטוב, אבל גם אצלו יש שבר, גם אצלו יש כאב, גם אצלו יש משהו לא ממומש עד הסוף. כלומר, הוא הביא אותנו עד לארץ ישראל, והוא נשאר בחוץ. כלומר, התורה מלאה בהרבה לב ובהרבה טוב, אבל גם בהרבה שבר, גם בהרבה חסר. לא בכדי, משה, זה היה בסוף, כן, הגאולה באה בסוף, אבל הוא דמות זרה, כן, הוא גם נולד למשפחת מלוכה יהודית, אבל הוא גר בבית שהוא היה בו זר וגר, ואז הלך לעוד מקום שהיה שם גר, הוא באמת מאוד, היה מאוד שבור כל החיים שלו, אז זה המשך ההנהגה הזאת, שהוא בסופו עשה אותה מאוד יפה, נהנש על קטנות, אבל זה החישובים של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו לא ממש נכנסות אליהם, אבל זה מהות חייו, השבר הזה. אם אנחנו מסתכלות עליו כבן אדם. ופה, אם התמקדנו, חשבתי להתמקד בסוף בראשית דווקא, כי לבראשית אפשר לדבר, אנחנו יכולות לעשות פודקאסט שלם. חיה, פחדה שאני אדבר יותר מדי. אז היא אמרה, אני אבחר משהו מהסוף של הפרשה, וזהו. ממש לא, ממש לא. א', את באמת אפשר לדבר, אפשר לקחת את הטוב. לא, אבל האמת היא שהגעת לסוף הפרשה, בגלל שיש את הלב. הגענו לסוף טוב, יש את הלב. וגם... בסוף הזה יש הרבה מסקנות. בראשית פרק ו', פסוקים ה' עד ח', וירא אדוני כי רבת רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רע כל היום. שוב פעם, ואז הוא מתנחם, והתנחם אדוני כי עשה את האדם בארץ, והתעצב אל ליבו. ממש עצוב, ובסוף הוא מצא חן בעיני נוח, כן? נוח מצא חן בעיניו, כן? אז זה בעצם מה שאנחנו מחפשים בתקופה הזאת, כן? כמו שהקדוש ברוך הוא כן מחפש, והתנחם אדוני כי עשה את הארץ, אז מצאתי פירוש... פירשתי בעצם הפירוש של וינחם, זה כמו לחשב מסלול מחדש, כמו איזה ווייז כזה, כן? זה לא הנחמה שאנחנו מחפשים בהכרח היום ברמת הפשט. אבל דווקא אולי כן, מה זה אם נחמה זה לחשב מסלול מחדש, אני דווקא זה כן הגיוני לי, כי אני חוזרת לימי השיבה שלי, כן? אז אם אתה מחפש נחמה, אז אתה מחפש לצאת מהמצב הזה. כי יש לנו את המושג של נחמה, כשקוראים לנוח נוח, זה יהיה נחמנו, כן. נכון? כלומר, אנחנו מחפשים נחמה כדי משהו שירגיע את הנפש.
ודווקא וינחם השם כי עשה את האדם בארץ והתעצב על ליבו, זאת נחמה מסוג של חרטה. השם מצטער שהוא ברא אותנו, נכון? כן. זאת נחמה ממקום אחר. כן, אני חושבת שאלף זה האנשה מאוד מוחלטת שהקדוש ברוך הוא, אנחנו לא באמת מבינים מה זה, אבל אם הקדוש ברוך הוא, הצורה שהוא מתנחם, או כל הנחמות האחרות שמצוינות ככה, זה איזשהו חישוב מסלול מחדש. ובסוף גם העצבות פה נוחתת להבנה שיצר לב האדם רע, ובתוך רשי יש איזה מדרש על למה בכלל הקדוש ברוך הוא בורא את האנשים, כן, שואלים את שואל גוי, כן, אחד ששאל את רבי יהושע בן ככה, אמר לו, אין אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא רואה את הנולד? אם הקדוש ברוך הוא, איך הוא, למה הוא בכלל בורא את זה? אם הוא רואה שאתה אסורה. אז דווקא זה התקשר לי לימים האלה ולתקופה הזאת. אמר לו, בשעת חדוותה, חדוותה, בשעת אבלה, אבלה. כן, אמר לו, כך מעשה הקדוש ברוך הוא. אז אני חושבת שגם בשעה, כאילו, כן, שיש איזשהו, בשעת הביפרים, ביפרים, כן, בשעה שיש איזשהו משהו קטן שאפשר לסמוך בו, אז שמחים פה, אבל בשעה שיש אבל, אז יש אבל. וכן, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש, והוא חיובי, והוא בעולם שאנחנו מענישות אותו באלף, אז הוא מקווה לטוב, הוא יודע שבסוף יבוא הנוח שינחם אותו, כן? כן. הגאולה. אז אני חייבת להגיד שכשבחרת את הפסוקים האלה ואמרתי לעצמי, וואי, יש בזה משהו נורא עצוב. אני לא יודעת מה יותר עצוב לי, העובדה שהקדוש ברוך הוא מתייאש מאיתנו, או העובדה שאנחנו מאכזבים אותו. או שהכל ידוע מראש. זה, הסיפור כאילו לא מסופר שהכל ידוע מראש, זה מסופר בתור איזה באמת הנחה כזאת, איזה עצבות כזאת של, אני לא יודע, באמת, האם זה שהקדוש ברוך הוא מתייאש או מתעצב בליבו, ובאמת יש משהו שמאוד עצוב בסיפור הזה בסוף הפרשה, של עולם שמתמלא חמאס, כן, במקום פרו ורבו ומילאו את הארץ, יש לנו אנשים שהולכים על לקחת לעצמם נשים מכל אשר בחרו באיזה כוחניות כזאת, זה סוג של, זה מאוד מתחבר לי גם לאירועי 7 באוקטובר ושמיני עצרת, המקום הזה של לחטוף נשים ומה שבא לנו ולקחת לעצמנו ותמלא הארץ חמאס, לא החמאס שקל לנו להצביע עליהם בתור הנה רע מאוד, כן, אבל אנשים גם נורמטיביים שמרשים לעצמם לעשות כל מיני דברים ממש ממש רעים, ושכאילו הקדוש ברוך הוא בא ואומר, טוב, אולי צריך ריסטאר, צריך להתחיל מחדש. זה לא רק לחשב מסלול מחדש, לפעמים צריך ממש לעשות, להוציא מהשקע ולהכניס חזרה, ויש בזה משהו שהוא קצת עצוב וקשה. אני חושבת שאולי כשאני נעה פה בין המעגל הזה של התוהו והעצב והכאב והייאוש, צד שני יש לנו מעגל של ברכה, של תורה שפותחת בברכה ומסיימת בברכה ומייצרת לנו איזה לב כזה והכל, אני חושבת שהמילה שמחברת בין העצב והכאב לבין הברכה זה היכולת להתנחם, זה הנחמה, זה היכולת לעבור בין המצבים האלה, בין הכללת האדמה לבין נוח שימצא לנו איזשהו סוג של פתרון. ואת הבאת לנו את נוח, אבל אני שנייה רגע עציץ קדימה לאברהם אבינו, שאולי הוא סוג של התיקון, שאולי אם לא כל האנושות יזכו לברכה של פרו ורבו מילאו את הארץ, אז אברהם אבינו יזכה לברכה של ושמתי את זרעך כעפר הארץ, וכי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה ולזרעך עד עולם, איזשהו סוג של פרו ורבו אישי ומילאו את ארץ ישראל האישי, גם בזה איזשהו סוג של נחמה, גם אם לא כולם יכולים. המסלול של אדם אחד, עם אחד. אני חייבת להגיד בסוגריים על נוח, שכשקראתי שוב את הפסוקים במלכויות, זיכרונות ושופרות שיש את נוח, זה קצת מאכזב. למה? לא יודעת, כי נוח בסוף הוא לא. בסוף ימיו ונגיע לזה, הוא לא היה דמות ציורית או חיובית, כן, טוב, ימה והיה ממש בהשפלה. לא, אני מבינה שהיה לו נס והוא בנה את התיבה וכל זה, אבל זה לא הנושא של הפרק הזה. אני אגיד, בגלל שזה כן מתחבר לנו למה שדיברנו, גם בתוך בני אדם הטוב והרע מסתובבים ביחד. גם בני אדם יש להם יכולות להיות להם לב גדול ותוהו גדול. זה מובן, וגם אנחנו בני אברהם. אברהם יש לו כאלה הרבה זכויות, בוא נתמקד בנוח, הוא עשה משהו טוב. אנחנו רוצים להיות כמו, לזכור את הטוב שבנו. לגמרי, לגמרי. בעיניי לפנות לקדוש ברוך הוא בשם אברהם, אבינו, זה כאילו מי אני ומי אברהם. אבל אולי אם את אומרת, נוח, הוא עשה את הטוב שהוא עשה, זה מספיק כדי לבקש. בדור, איש צדיק תמים היה בדור אותם. אבל דווקא פה באמת מצאתי פירוש, איך נקרא לו, מגניב או חמוד, המילים לא נכונות אולי, או לא
מצדיקות, אבל של פרשן שנקרא בכור שור. אני לקחתי על עצמי ללמוד אותו יותר, הוא אחד מה... הוא אחד מהפשטנים, רבי יוסף בכור כן, שור. כן, גם פשטנים הזה דווקא טוב. מצד אחד פשטן, מצד שני אבל הוא היה למדן גדול, הוא היה בבית מדרש של רבנו תם. זה לא סותר. כן, כן, לגמרי. אז הוא לא מתפלפל. הוא גם פשטן וגם פייטן, אבל, כי בפירוש שלו דווקא על ונוח מצא חן בעיני אדוני, צחות לשון העברי בעברי, להפוך אותיות השם על אדם טוב לטובה, ועל אדם רע לרע, כמו והי ער בחור יהודה רע, הפך האותיות של ער לרע, וכאן נוח לחן, וימצא חן. הכלילות הזאת של גם מצד הנוח שהוא נחמה, כן, הוא חצי מהשם שלו הוא נחמה, והוא גם הוא מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, אז הוא, היה לו, השם שלו עצמו מתקן, כמו הצליל של המילה לדפדף או דברים כאלה, אז כמו ה... ער הבן של יהודה שהוא בעצם רע. ובהמשך, כן, אבל פה לסיום הפירוש שלו על פרשת בראשית, הוא כותב, בהמשך הפירוש פה הוא כותב, כי הרי הנוח מצא חן בעיני אדוני זה סוף פרשת בראשית, הוא חבר שיר. אויבי אישה רוח חרישית ואני מחסה אשית, במגיד מראשית אחרית, בסיימי סדר בראשית. אז זה היה איזושהי באמת תפילה כזאת, פתאום אני... אנחנו גם מתפללים שאויבינו יישאו רוח חרישית, ושייקח אותה מכאן. לגמרי, אז אמרתי שהמחסה הזה, התפילה למגיד מראשית אחרית, והוא בעצם אומר, הוא אומר, הנה סיימתי פה לפרש את פרשת בראשית, ואני כל כך שמח וכל כך מתרגש להתחיל לפרש את פרשת נוח. אז אנחנו באמת, אנחנו נסיים רק באיזה משפט על ההפטרה, שגם ההפטרה היא לקוחה מספר ישעיהו, ולמרות שכבר היינו בשבע דנחמתא וכבר סיימנו אותם, גם ההפטרה הזאת יש בה נחמה על הקדוש ברוך הוא שבורא שמיים ונותיהם, רוקה הארץ וצאצאיה, נותן נשמה לעם עליה ורוח לא הולכים בה, איזשהו הרוח שהחרישית הזאת שבחור שור מדבר עליה, אבל גם בריאת העולם והקדוש ברוך הוא שמעניק, אבל בסוף בסוף, אחרי כל הצורות שאנחנו עוברים, וכל הקשיים שלנו, בסוף יש לנו הבטחה, ואתה, כה אמר השם בורכה, יעקב, ויוצרך ישראל, אל תירא כי גאלתיך, קראתי ושמך, ליאתה, כי תעבור במים איתך אני ובנערות לא ישתה. אמן, אמן. להתראות. ברכה שאנחנו ממש ממש צריכות אותה בימים אלו. שוב פה, יעקב וישראל, כן, זה לא רק שיעקב צריך אותה, גם ישראל צריך אותה, את הברכה הזאת. כולנו, כן. וכל... אחד ואחת מאיתנו באמת בכל מקום שהם, מפה נישא תפילה לחטופים, לחיילים הפצועים, לשלום החיילים הנלחמים, ולכל מאות אלפי המפונים שעדיין מפונים. הבוקר ראיתי בהלם, היה מישהו שהתפנה מקריית שמונה, ראית? ונפגע הבוקר. ונפגע בטבר, אז אנחנו באמת שולחים פה... החלמה מלאה. לכל עם ישראל, בכל מקום שהם, ומזמינות אתכם, כמובן לקרוא את הספר של עדינה, ועל החגים, ולבוא לתוכניות במתן, ולהקשיב לפודקאסט שלנו, לשתף אותו. ונאחל שנה חדשה טובה, שניקח את הברכה מהשנה הקודמת, ונפתח אותה בשנה. אמן, אמן. להתראות.